he venido de Israel para tocar música sefardí. De los judíos que vivieron en España hasta el año 1492. Y en ese año dejaron a España y la lengua es latino, es español antigua, hace 500 años, mezcla con otras lenguas. Vámonos. Adiós, adiós, querida. No quiero la vida. Eso es, mi niño. הייתה שם שמחה גדולה, הם שרו אדיו, זה היה חזק. לא יכולתי לחלום על זה בארץ, בשירת לדינו. אני חושבת ברגעים האלה על אבא שלי. אני יודעת שאבא שלי מסתכל ברגעים האלה, אני תמיד מרגישה את זה. אם הוא היה יודע, או היו אומרים לו לפני הרבה שהוא היה בחיים, שזה מה שיקרה עם הבת שלו הקטנה, הוא פשוט לא היה מאמין.